שלום, זה יונתן מסטודיו פרס. אני רוצה לספר לכם שאני לוקח ייעוץ בסקסס כבר חודשיים בערך, ולפני כן הייתי סקפטי בטירוף אם לעשות את זה או לא. מהסיבה פשוטה, ידעתי שיש מלא קורסים ומלא הרצאות וזה גם לא כזה זול, אבל אני רוצה לספר לכם סיפור אישי שקורס אחד שעברתי נתן לי להבין שזה שווה כל שקל ושקל. הקורס היה על עליות וירידות בחיים, ופשוט זה הקורס ששינה לי את החיים. פשוט הבנתי מה גורם לי לא לדחוף כל יום עד הסוף ולהיות הכי טוב במה שאני עושה. ואני רוצה להודות מכל הלב לאיריס, לירן, אלעד, שדחפו אותי לעשות את זה. תודה רבה.